שימו לב, אתם לא מאמינים, רוני, פעם ראשונה מצליחה לעשות בלון. תראי לי איך את עושה עוד פעם. רוני בלוני. רוני בלוני. רוני, תראי לנו בלון. הופה! איך למדת? דניאל. דניאל הסביר לך איך עושים את זה? תראי איזה אליפות, עוד פעם. בואו נראה. הופה! רוני, בת כמה את? חמש? ורגע, ינואר, פברואר, מרץ, אפריל, מאי. את כבר חמש? לא, חמש ושלושה חודשים. רוני עושה בלון ראשון בחיים. יצא לי חרוז. בלוני. יאה!